המקום הזה קיים בלי שום קשר לזמן. אתה לא יכול. כשאתה מדמיין את המקום קיים, דימנת אותו, דימנת את הרגע, רגע של קיום של המקום. נכון או לא נכון? מה זה זמן? מקום, אתה רואה מקום, בסדר? אבל גם זמן, אתה בכל רגע, יש רגעים, זה גם זמן. אם לא היה החדר הזה קיים היום, אם לא היה היום, הוא היה יכול להיות קיים היום? המקום הזה היה יכול להיות קיים היום? אם לא היה את היום, לא היה יום, לא היה רגעים, איפה תכניס את המקום? אתה צריך רגע בתוכו להכניס מקום. אתה גם יכול להגיד אחרת, אם לא יהיה לנו מקום, גם אין שום משמעות לזמן. אם יש לנו מלא זמן, אין לנו שום מקום לשים שום דבר. אז מה משמעותו של הזמן? כאילו אין לך שום דבר. כדי שיהיה זמן, צריך להגיד שיש משהו, אם יש משהו, נמצא בתוך מקום. המציאות הזו זה התרחשות. התרחשות בנויה מחומרים שנעים בזמן. נעים בתוך מקום וזמן. מה? מקום וזמן. גם כשאתה לוקח סנאפשוט של מצלמה, אתה מצלם מה? אלפית שנייה, זה עדיין אלפית שנייה, זה עדיין פתיק של זמן. זה כפור, כביכול, אבל יש שם תנועה מזערית. אוקיי, אבל זה סתם סוג מסוים של הגדרה, כי זה לא 1975 למשל, זה סתם כאילו... לא אכפת לי איזה שנה זה, אין לזה משמעות. אתה צריך שיהיה נקודה אחת בציר הזמן. לא, לא, לא התכוונתי שאתה צריך שיהיה זמן תאריך. לא, מבחינתי שיעשו ששנה זה 700 יום. זה לא משנה, זה אין לזה משהו. מבחינתי שעכשיו יש שנת 300, אין לזה משהו. הכוונה שיהיה רגע, רגע. תחשוב שאתה במדבר ואין לך מושג מה לוח שנה, בסדר? אין לך מושג לא מה השנה, לא מה התאריך, אין לך מושג מכלום. עכשיו נולדת. אבל אתה עדיין צריך זמן כלשהו שבתוך הזמן הזה אתה חווה את המציאות, אוקיי? עכשיו, ממה הזמן והמקום עשויים? שנייה. אחר כך להגיד את התשובה, כמו שאמרת, נכון? נו. אבל כמו ש... אתה לא תחגיד שואה, זה לא אומר שזהו, נגמר, הבנתי הכל. נכון? זה לא מתומר, הוא תגיד לי, כל ה... זהו. אתה צריך עם ההתבוננות להגיע לתשובה. להגיע שלך, אבל... כאילו, אבל אני מפחד, שאם תגיד התשובה, אז כאילו אני חברה כאליה, אני אנסה להבין למה אני נכון. לא משנה. זה לא משנה? זה לא משנה. אתה רוצה שאני אגיד לך את התשובה? אז למה, אם... אז למה בכלל אתה קורא ספר? למה בכלל אתה שואל שאלות? אני בסך הכל כלי שעוזר לך להתבונן. כי אמרת בהרצאות שלך מכון בזמן, אז אולי כאילו... אני עוזר לך, אני בסך הכל חוסך לך משאבים. במקום שאתה הולך לחפש 1,000 שנה ואז בסוף תבין שזה שם, אני אומר לך תחפש שם. אולי ניסה לי שטיפת מוח ואז... זה לא יעבוד לך בכל מקרה. לא. לא יעזור לך. כשאני אומר, זה לא יעבוד. אל תדאג, זה לא יעבוד, אתה בסוף צריך להבין את זה לבד. אני רק אומר לך איפה לחפש קודם. אז אני מסביר לך, אז אוקיי, אז תשאל את השאלה, אתה צריך לשאול שאלה. אוקיי, מה אתה במקום והזמן? אוקיי, פה אפשר לשחק פינג פונג, אוקיי? אפשר להגיד המקום תלוי בזמן, הזמן תלוי במקום, אולי הם תלויים אחד בשני, אפשר לעשות הרבה וריאציה, בסדר? אבל התשובה היא מאוד פשוטה. כל דבר תלוי במשהו שמה שלפניו, תן דוגמה נגיד, קודם כל יש לנו חומר עץ, חומר גלם של עץ, וממנו אנחנו עושים שולחן. כאילו, העץ עוד אין בו שולחן, יש בו שולחן בפוטנציאל. נגיד ניקח את הכיסא, אוקיי? נגיד שיש לנו עץ. עכשיו, האם העץ הזה, מה זה העץ הזה? אתה יכול להגיד שהעץ הזה הוא כיסא, שהוא שולחן, שהוא דלת, מה שאתה רוצה. זה עץ, חתיכת עץ שיש בה פוטנציאל אינסופי. ואנחנו מבינים עד כאן? עכשיו, אחר כך אתה לוקח את העץ, עכשיו, כאשר אתה מסתכל על חתיכת עץ, הכיסא, מה יש בתוכה? כיסא, שולחן, כל מה שעושים מעץ, נכון? עכשיו, כל הדברים שיש בתוך העץ, הם בעצם נמצאים באחדות אחד עם השני. הם לא מוגדרים, הם לא נפרדים אחד מהשני. בעצם כישות אחת, השולחן וזה, כולם נמצאים באותו מקום. אתה יכול להגיד שזה שולחן, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אוקיי? עכשיו, אחר כך יש תהליך של צמצום, של היפרדות, שאתה לוקח את העץ, ואתה מצמצם אותו לצורה מסוימת. אתה לוקח את החתיכת עץ, ואתה מפסל אותה לכיסא. לדלת, לארון, בסדר? זאת אומרת שממה עשוי השולחן? אולי עץ הוא לא הישות האחת? נכון, באופן יחסי יש לנו ישויות נפרדות, כיסא, דלת, שולחן, ארון, ויש לנו ישות בסיסית יותר שבה עוד אין את הכיסא, דלת, שולחן, אוקיי?
אותו דבר לגבי כל דבר, לגבי כל, אוקיי, זה הבנו את הלוגיקה. עכשיו, אותו דבר לגבי המקום והזמן. המקום והזמן עשויים, עשויים במרכאות, מחומר שבו אין מקום וזמן. זה הכל. המקום לא יכול להיות עשוי ממשהו שבו יש כבר מקום. אמרת את התשובה למסעתי לב? ברור. המקום לא יכול להיות עשוי ממשהו שיש בו מקום. אנחנו מסכימים על זה? כי אם המקום עשוי ממשהו, שעוד אין שם מקום. ממשהו שיש לו פוטנציאל של מקום בלי מקום, נכון? הכיסא עשוי מדבר שיש לו פוטנציאל של כיסא, אבל עוד אין שם כיסא. כל דבר, כל דבר, זה כל הדברים ככה בעולם. כל דבר עשוי ממשהו אחר, שהוא עוד לא יצטמצם לצורה הסופית. אתה לוקח פלסטלינה, אתה יוצר ממנה דמות. מה עשוי הדמות? בפלסטלינה ללא הדמות. בפלסטלינה יש את הפוטנציאל של יצירת הדמות. נגיד, בתוך הפלסטלינה יש לך פוטנציאל של כלב, סוס, אריה, מה שאתה רוצה. כפלסטלינה. אז האם מקום יש לו פוטנציאל של מקום? לא, המקום הוא כבר מקום. אז במה עשוי המקום? במשהו ש... בוא נתחיל לסמצם. במה עשוי המקום? תסתכל, תראה, איך אנחנו מפשטים את זה, דוגמה. איך אנחנו מפשטים את זה? נגיד, כיסא. כיסא הוא גם כיסא, הוא גם חלק מהחדר, הוא גם חלק מהמקום והזמן. בסדר, בוא נתחיל להוריד ישויות. המקום הוא ישות של מקום. הזמן הוא ישות של זמן. אז במה עשוי המקום? מישות ללא מקום. במה עשוי הזמן? מישות ללא זמן. הוא שואל איך אתה עושה את הקפיצה הזאת. המקום עצמו מורכב משתי דברים. המקום עצמו, נגיד הכיסא מורכב משני דברים. מה הצורה של הכיסא ומה החומר של הכיסא. בסדר? המקום גם עשוי משני דברים. הוא עשוי ממקום, הוא כאילו מקום, הוא לא זמן, הוא מקום, אבל בצד שני הוא גם ישות, הוא גם קיים. הוא יכול להיות, יש קיום כזמן ויש קיום כמקום. יש קיום של מקום ויש קיום של זמן. לא, לא, בוא תנסה להבין. זה לא מסובך. אז אם תשווה את זה למשהו, כיסא. יש צורה של סוג של הפסטים. כיסא ושולחן, עזוב, כיסא ושולחן. זה אתה מבין? שניהם עשויים ממשהו, שניהם עשויים מאותו עץ. עכשיו, הכיסא הזה הוא גם עץ והוא גם כיסא. השולחן הוא גם שולחן וגם עץ, נכון? בוא נלך צעד אחד אחורה, אז הגענו לעץ, נכון? הכיסא, תוריד ממנו, תוריד את הלבוש שלו, נשאר עץ. השולחן, תוריד את הלבוש שלו, נשאר עץ, נכון? אותו דבר לגבי המקום והזמן. קח את המקום, מה הלבוש שלו? המקום זה שולחן? המקום זה שולחן. העץ זה ישות שהיא ללא מקום. אתה לא חייב להיות מסוגל לדמיין את זה, אתה רק צריך להבין שזה ישות ללא מקום. הזמן עשוי מישות שהיא ללא זמן. לפני המפץ הגדול לא היה זמן ולא היה מקום. המקום והזמן עשויים. הכיסא הזה, כל מה שישנו, עשוי מדבר שהוא ללא מקום וזמן, שבעברית פשוטה קוראים לזה כלום. אז כאילו המקום והזמן זה הלבוש של החומר שהיה לפני המקום והזמן? מהחומר שהוא ההיעדר של המקום והזמן. מה ההיעדר? כל זה גם לא, קיצה זה... יש לו, כפוטנציאל יש לו. לא, היעדר בלבוש החיצוני. גם השולחן הוא היעדר של הכיסא, אבל יש לו פוטנציאל להיות כיסא. לא, העץ התכוונתי. זאת אומרת, כל דבר תרד בלבושים. בסופו של דבר אתה תגיע למצב שתבין שהכל עשוי מכלום. אתה תבין את זה. כאילו שאתה תראה מולך כיסא, אתה תגיד, זה בעצם עשוי מכלום. עשוי. כאילו, מה זה עשוי מכלום? למה? כי בסופו של דבר אתה מגיע לזמן למקום, הזמן למקום עשוי מעין זמן למקום, שבעברית פשוט קוראים לזה כלום, זה עשוי מכלום. אתה רוצה לדעת איך נראה כלום? ככה. כאילו כל מה שאתה רואה זה צורות של כלום. סתם, הכלום לא נראה ככה, הכלום נראה כמו החיבור של כל הדברים כישות אחת. אם ניקח את כל הדברים שנמצאים בכל הקוסמוס, בכל המקומות, כולל כל היקומים המקבילים, בכל הזמנים המקבילים, באינסוף זמן, ונדחס את הכל לנקודה אחת, זה כלום. ואנחנו, זה רק ביטויים שונים, כאילו, זה צורה של כלום, זה צורה של כלום. זה כמו דבר אחד שיש לו רק פוטנציאל, יש לו פוטנציאל של כיסא, פוטנציאל של, פוטנציאל של רצון, מחשבה, תחושה. אז מה אתה באמת? כלום. עכשיו, אם אתה מבין את זה, באמת, אז אתה ככה גם חווה את זה. אתה לא חווה כלום. אתה חווה כלום. מה זה בעצם כלום? כאילו
אם אני אגדיר לך, אם אני אגדיר לך, אם אני אגדיר לך, אז זה כבר לא כלום. כלום זה מאוד פשוט, כלום זה ההפך של הכל. של הכל. ההפך של כל מה שישנו. קח את כל הדברים שישנם.